ועכשיו, נעבור לגלית רוטשטיין, שותפה מנהלת בדלויט דיגיטל, אשר תספר לנו איך היא רואה את שוק הביטוח והטרנספורמציה הדיגיטלית שעובר, ואף תרחיב על פעילות דלויט בארץ ובעולם. שוק הביטוח בישראל עושה בימים אלו קפיצת מדרגה משמעותית בטרנספורמציה דיגיטלית. הבנקים היו החלוצים הראשונים שהשקיעו בדיגיטל בשנים האחרונות, ועכשיו זה הזמן של חברות הביטוח. אנו נראה מהלכים במספר אזורים. האזור הראשון הוא קפיצת מדרגה בעולמות השירות. חברות הביטוח ימציאו מחדש את תפיסות השירות שלהם. במסגרת כך, אנו נראה בניית מוקדי שירות ומחירה מתקדמים, שיאפשרו לייעל את זמן השיחה של הנציג, הקניית כלים מתקדמים למוקדן, ויצירת שיחות מדויקות ואפקטיביות יותר. מהלך שאמור להביא בעיקר להתייעלות וגם לשיפור השירות. מהלך נוסף, מהותי, שנראה, הוא הקמת יכולות מרקטינג אוטומיישן, בניית מסעות לקוח הן בעולמות השיווק והן בעולמות השירות, במטרה לשפר ולדייק את האינטראקציה של החברה עם הלקוח, להבטיח חוויית אחידה ורציפה לאורך כל הערוצים, ולא פחות חשוב, להעצים את הסוכנים ולהקנות גם להם כלים דיגיטליים לתקשורת עם הלקוחות. מהלך נוסף שנראה הוא בניית תמונת לקוח 360 מעלות. כדי שניתן יהיה למנף את כל המידע שיש לחברת הביטוח על הלקוח ולייעל את האינטראקציות איתו, וגם כמובן למכור בצורה יותר מדויקת. מהלך נוסף ומעניין הוא הקמת יכולות סל סרוויס ללקוחות ולסוכנים. אלו כבר קיימים היום, אולם אנחנו נראה הרחבה והעשרה שלהם. בעולמות הביטוח בנינו סוויטה של 9 מיצים, שאתם רואים כאן בשקף. קאבר קונקט, שמאפשר לנהל את מסע הלקוח מקצה לקצה, משלב רכישת הפוליסה, התביעה, ניהול כלל האינטראקציות עם מוקד השירות, כולל תמונת 360 למוקדן וחידוש הפוליסה. ממבר קונקט, לניהול מוקדי ביטוח בריאות, ממש ייעודי לתחום הזה. אקסלרטור ייעודי לתהליך החיתום, אקסלרטור ייעודי לסוכנים ועוד ועוד. הקאבר קונקט כולל גם אפליקציה ייעודית ללקוחות הקצה, שמאפשרת לנהל את השיח עם מוקד השירות וגורמי צד ג' רלוונטיים. הנכסים שלנו לא לשווא נקראים מיצים, הם מקצרים משמעותית את ה-time to market של הפרויקט ומאפשרים ללקוח שלנו ליהנות מ-best practice והצלחות של אחרים.